Look at them. Shall we lift off the horn? מספיק מקום, כן. זה כמו, כן. ולחיצה למטה. אוקיי. פה, כמו שאתה רואה, יש לך מערכת של סטייה מנתיב. אוקיי. כרגע היא לא מופעלת, כרגע היא לא מופעלת. אוקיי. מעבר לזה, כמו שאתה רואה, יש לך פה את הלחיר, יש לך פה את המזגן, גם טמפרטורה וגם עוצמה מהצד שלי. כאן, יש לך... שליטה בטלפון, בווליום, שליטה בווליום, כמו שאמרתי, יש לך שליטה במסך הזה, יש פה כל מיני פונקציות שונות, מראות, ויש לך, ה-SOS. זה של קריאה משהו. כן, אם אתה נתקל באיזה תאונה מאוד קשה או משהו כזה, אתה צריך משטרה או מד"א, משטרה או מד"א, מתקשר אליהם אוטומטית. אתה יודע? זהו, כל השאר זה רק המבנה. כמעט ברלינגו. אבל יפה, באמת יפה. צריך לפרק את זה, אם אתה רוצה. אפשר להזמין את זה, אבל גם כאילו שזה מגיע עם רשת מראש, את הרשת הכל גלגל. במקום זה. אז זה מגיע ביחד עם זה, או... זה מגיע ככה, זה מגיע... אבל אפשר תוציא אותו, אם אתה לא רוצה. אפשר להזמין את זה עם רשת במקום. רשת כזה ש... כן, אפשר לגלגל אותה. הבנת. ותנסה לנתיב ההוא, ותנסה לנתיב ההוא.